עם הרבה חברים פה. בשנים האחרונות אנחנו עוסקים בטיפוח המורשת של העיר, מה שהתמסד קצת בשנים האחרונות במה שנקרא מדרשת בשביל עוד, שעוסקת בהיבטים כאלה ואחרים של טיפוח המורשת. ואם נסתכל רגע על המקום שבו אנחנו נמצאים, ותכף נדבר, נמקם אותנו גם גיאוגרפית, גם היסטורית, ונדבר גם מה אנחנו הולכים לבוא ולעשות, אז אם נעשה ככה איזה מבק של 360 מעלות, נוריד טיפה את המבנים שמסתירים לנו, אז תשימו לב מה יש לכם כאן. ממולנו, מעבר לכביש, אנחנו עוד מעט נחצה את הכביש ונהיה בעיקר באזור הזה, נמצאת שכונת רמת אשכול, השכונה בעצם שבנויה על העיר העתיקה שלו, את שכונה שרובה ככולה, לא ככולה, רובה, מאוכלסת בציבור ערבי, בשנים האחרונות יש שם גם התיישבות יהודית. מימין הבניין הגדול הזה זה בניין דיור מוגן לעולים מחבר העמים. מאחורינו יש בית ספר שנקרא בית ספר רמב״ם, שעד לאחרונה היה מאוכלס כמעט כולו בעולים יוצאי אתיופיה, זה השתנה בשנים האחרונות. מאחורה, מאחורי המבנים של המשטרה שתכף נדבר עליה, אנחנו בעצם, כל מקום שאנחנו נמצאים בו בעצם הוא על הבסיס של עוד העתיקה. מאחורה נמצאים חלק מהשכונות של הגרעין התורני ומפקדה ארצית של משמר הגבול, ופה בצד ימין, מאחורי יד לבנים, יש לכם את אחד הגמחים, אחד מארגוני החסד הגדולים בארץ, של הרב גלויברמן, מי שמכיר, הרב הראשי של מכבי תל אביב, ועוד ארגונים כאלה ואחרים, ככה שב-360 מעלות סביבנו יש לכם פחות או יותר את כל הצמתים בחברה הישראלית. יהודים ערבים, שסע סוציו-אקונומי, עולים ותיקים, נושאים מדתיים, קצת דתיים וחילונים. ולמעשה אנחנו נמצאים באיזשהו צומת. צומת לחברה הישראלית, שזה חלק מהדברים המעניינים, גם המאתגרים למדי שנמצאים כאן בעיר, שכמעט כל צומת שהוא בתוך החברה הישראלית נמצא כאן. אנחנו נתמקד היום יותר בנושא הלאומי, אבל בהחלט הם מוזמנים לסיורים אחרים שהדגשים יהיו גם בהיבטים אחרים. והדבר הזה קשור לא רק לעובדה שהחברה הישראלית היא חברה של צמתים, אלא גם העובדה שהמקום הזה גיאוגרפית הוא בעצם צומת. כולכם הגעתם מקרוב ומרחוק, וכל מי שהגיע אז ראה את המרחק שיש לנו בין המקום הזה לבין כביש 1 וכביש 6 וכביש 431, ואפילו קצת יותר רחוק, כביש 4 וכביש 2. ולמעשה כל דרכי האורך והרוחב שחותכות את ארץ ישראל מצפון לדרום, מזרח ומערב, לא מהיום, לא מהימים של שר התחבורה הנוכחי, אלא גם מימים רבים לפני זה, באים ונפגשים כאן, באזור של בקעת לוד, בקעת אונו, והכבישים של העתיקים שהובילו לירושלים, חלקם אנחנו ממש נראה אותם עוד רגע אחד, חלק מהמסעפים שלהם, והכבישים שהובילו ליפו וכו', ולוד היא צומת. והעובדה שהיא צומת גרמה לזה שבמשך אלפי שנים, ברגע שבני האדם התחילו להתיישב בארץ ישראל, אנשים התיישבו בלוד. כי אנשים מחפשים צומת, אנשים מחפשים צומת תחבורתית, אנשים מחפשים צומת עסקית, אנשים מחפשים צומת כלכלית, מדינית, ביטחונית, באחד האזורים שנמצאים מצפון לנו, אנחנו נהיה בהמשך שם, לידו, בנווה ירק, נמצאו שרידים של תקופה פרה-היסטורית לגמרי, הם מכונים בשם התרבות הלודית, מי שמכיר את זה, הם פרה-היסטוריים, אנחנו יודעים הרי שמקומות קרויים על שם המקום שבו הוא נמצא, התרבות הירמוקית או תרבות כרמלית או כל מיני דברים כאלה. אנחנו לא נתעסק בפרה-היסטוריה היום, כל מי שמפחד מזה אז לא צריך... יש לנו מספיק צרות עם ההיסטוריה הנוכחית, לא צריך ללכת לפרה-היסטוריה מעבר לזה. ומאז ועד היום, לוד עיר מרכזית מאוד, חשובה מאוד, מיושבת מאוד. אלה שמכירים את מנהגי ההלכה, העיר לוד היא עיר שאנחנו נוהגים לחגוג פה פורים במשך יומיים. כי העיר היא בגדר מוקפת חומה מימות יהושע בן נון, די בוודאות. אז אמנם לפי ההלכה היה צריך לגור כמו ירושלים, רק ביום ט"ו באדר, אבל הואיל ולא היה כאן יישוב יהודי רציף הרבה שנים, לא כך ידעו מה לעשות, אז כמו שיהודים אוהבים לעשות, אחוז מזה וגם מזה אל תנח את ידיך. אז מי שרוצה לחוות את החוויה של 4 פעמים גילת אסתר, פעמיים סעודת פורים, משלוח מנות, נות לאביונים, אם אחרי זה יש שבוע חופש זה בסדר, זה גם סוג של חוויה. אגב, מי שיותר מכל הבין מה המשמעות של המקום הזה בתור צומת, זה היה מיהודינו הבריטים. שהגיעו לכאן באמת עם איזושהי תפיסה גיאוגרפית של אימפריה, שיודעת לבוא ולהסתכל על העולם בצורה מאוד משמעותית ומאוד מובילה. חלק מכם היו כאן ביום חמישי שעבר, שאנחנו עשינו איזשהו כנס, הכל סביב חגיגות ה-70 לעיר, 70 לשחרור העיר, שאנחנו מציינים השבוע. במהלכו סיירנו גם באזור תחנת הרכבת של עוד, תחנת רכבת שהבריטים הקימו כחלק
משדרו כל המערך התחבורתי כאן, והם הפכו למעשה את האזור הזה למרכז תחבורתי, לא רק של הארץ, גם של כל המזרח התיכון. שדה התעופה לוד, פיקוד העורף, איפה שמשמיעים לנו את האזעקות מדי פעם, כן, בהמשך פה ליד רמלה, אז אני מניח שוותיקים פה יותר זוכרים שהוא היה בעבר פיקוד מרכז. אז פיקוד העורף הזה היה, גיליתי את זה רק לפני כמה חודשים, היה בימי מלחמת העולם השנייה, שדה התעופה המרכזי של בעלות הברית בכל המזרח התיכון. זאת אומרת, משהו בכיף אדיר, בית נבל, המחסנים האדירים של הצבא הבריטי, הדברים האלה גם קשורים מאוד למה שאנחנו נתחיל לבוא ולעסוק בתש"ח, וכהנה וכהנה עוד מוסדות ומקומות שבאמת גרמו לבריטים לנצל את הצומת שיש כאן ולהפוך את זה למשהו מרכזי, וכמובן, עם המוסדות האלה מגיעים הפרנסה, מגיעה הכלכלה, מגיעה ההתיישבות וגם מגיעות המלחמות מדי פעם כדרכם של מקומות. מתוך ההיסטוריה הארוכה מאוד של לוד, של ימי הפרעונים וימי התנאים וימי הצלבנים והקדוש הנוצרי שנמצא פה והמוסלמים והממלוקים וכל מיני אנשים אחרים שהיו ועוד יהיו פה, אנחנו הערב ננסה לגעת במקטע אחד קצר מאוד שנמשך פחות או יותר 3 ימים, לא יותר מזה, 3 ימים בתמוז, 3 ימים ביולי 1948, ג' דל די תמוז תשע, 11, 12, 13 ביולי 48, אנחנו פספסנו בזיום יומיים, אבל אנחנו עדיין ככה קרובים לתאריך העברי, אז בהחלט נצעד בו. וזה הימים שבהם התחוללו פה קרבות, אפשר להגיד שני סוגים של קרבות, ובעיקר מה שהיה מעניין זה מה שקרה אחרי הקרבות, כאשר חלק מהאירועים שהיו פה בעצם, אפשר להגיד שמשפיעים במידה מסוימת על מדינת ישראל, המזרח התיכון עד היום, אולי אפילו כולל הקסאמים של הבוקר מעזה, גם קשורים לסיפור הזה בצורה כזו או אחרת. מבחינת התוכנית שלנו הערב, אנחנו נתחיל פה באמת באיזושהי סקירה קצרה, כל עוד לכם ולי יהיה כוח, נדבר פה, לאחר מכן נתחיל לנוע מזרחה לעבר הציר הזה, אני אמשיך לדבר בלי הפסקה, כשיגמר לי, מי שנמאס לו בזמן פשוט לסגור ואני לא נעלה והכל בסדר, זה היתרון שבמכשיר הזה. אנחנו נחתוך באיזשהו שלב פנימה לתוך העיר העתיקה, נסייר בכמה אתרים בעיר העתיקה שקשורים להיבטים כאלה ואחרים של מה שהיה שם באותם 3 ימים בתמוז תש"ח, ולאחר מכן נסיים את הסיבוב באיזשהו סיבוב מעגלי ונחזור לכאן בהמשך היום, אז ככה כל הרכבים יכולים להישאר פה והכל בסדר. המסלול לא ארוך, אין יותר מדי, בקטע של טיפוח תיירות ושירותים וטיילות וכל זה, אני מקווה שבסיור הבא שלכם עוד כמה שנים זה יהיה משודרג יותר, בינתיים אנחנו מתחילים, זה יותר טוב ממה שהיה בעבר, אבל אנחנו מתחילים. אז בואו נתחיל מההתחלה, או ליתר דיוק מכ"ט בנובמבר 1947, נעשה את זה ממש ממש בקצרה ככה כדי ליישר קו, זה לא הנושא המרכזי שלנו. כאשר בלייק סקסס שבניו יורק, האום בא ומחליט על חלוקת ארץ ישראל למדינה יהודית, מדינה ערבית ושטח בינלאומי, הערים לוד ורמלה, למגינת ליבו של היישוב היהודי שכן רצה אותם, בעיקר בגלל הנושא של שדה התעופה והרכבת, הערים לוד ורמלה נכללות בשטח המדינה הערבית. באמת, הואיל ותוכנית החלוקה פחות או יותר הלכה על פי אוכלוסייה, איפה שיש רוב יהודי נתנה את הרוב היהודי, ושנתן רוב ערבי נתנה רוב ערבי, ואיפה שיש נגב נתנה לבן גוריון, אז הערים לוד ורמלה, שבשלב הזה היו, אפשר להגיד, ריקות לחלוטין מיהודים, היהודים האחרונים שהיו כאן עזבו איפשהו בין תרפת לתרצת תרצת, אולי נזכיר אותם שנגיע למקום שבו הם פעלו. העיר הזו כמובן הייתה עיר ערבית, זו עיר ערבית די גדולה, עיר ערבית שמאכלסת קרוב ל-20,000 איש, גדול מאוד במונחים של ארץ ישראל באותה תקופה, יותר גדולה מהתאומה הסיאמית שלנו רמלה, שיש ביניהם תחרות מאות רבות של שנים, אולי אפשר להגיד אפילו עד היום. עיר שבאמת התבססה הרבה מאוד על תחנת הרכבת הבריטית הגדולה שנמצאת כאן בהמשך ולא ניגע בה היום, שהתבססה כאן הרבה על תעשייה של שמן וחקלאות, שנראה כל מיני שרידים שלה, והעיר הזו הוכרזה כחלק מהמדינה הערבית. למעשה היישוב היהודי הקרוב ביותר לכאן נמצא ממש בהמשך הכביש כמה קילומטרים מזרחה, היישוב בן שמן, שקשור מאוד למה שיקרה כאן. ארי שביט, מי שזוכר את הפעם את השם של העיתונאי הזה, היה כזה עיתונאי כשהוא הסתבך ונעלם מהמפה תוך יום, ארי שביט, כן. אז רגע לפני שהוא נפל, אז הוא פרסם ספר באנגלית שנקרא The Promised Land, שהוא תיאר שם את ההתייחסות שלו לסכסוך היהודי-ערבי, ואחד הפרקים המרכזיים בספר, שגם זכה להיות כולו מוצג על, אני לא זוכר אם זה היה על טריביון או על ניו יורק פוסט, אבל אחד העיתונים המרכזיים, היה באמת הפרק של לוד, שהוא מתאר את היחסים בין לוד לבין בן שמן,
סביב האירועים של מלחמת העצמאות, אנחנו נחזור לארי שביט וליחסים האלה. כידוע לכם, האופוריה סביב כ"ט בנובמבר נמשכה בערך כמה שעות, מיד לאחר מכן מתחילה פה חגיגה, חלק מהחגיגה מתחילה קרוב לכאן, בכניסה למושב נחלים, כאשר הכנופיה של חסן סלמה, שכוחותיו נמצאים לא רחוק מכאן, ברמלה, ואחרי זה באזור של כולה וראש העין, הכל סביב הפריפריה של עוד, תוקפת אוטובוס ליד מושב נחלים, ושבעה מנוסיו נרצחים. אגב, אחד מהנוסעים באוטובוס הזה שנפצע קל היה אבא של אהוד אולמרט, כן, אז הוא היה שם, הבן שלו, שבדל לחיים ארוכים, היה שם. כן, אז שני אוטובוסים נתקפו. והעסק פה מתחיל לבוא ולסעור, ומהר מאוד הקרבות כידוע הם בעיקר סביב הדרך לירושלים, וחלק מהדרך לירושלים עוברת סביב המרחב של רמלה. ושם יש חגיגה פחות או יותר מהימים הראשונים של המלחמה, עם גבעתי וניסיונות של עצה לכבוש שנכשלו, ופעילות כזאת, פעילות אחרת. האמת היא, בלוד יחסית, רוצה להגיד פסטורליה, אבל בלוד יחסית שקט, היה איזשהו הסכם שבעל פה בין ראש עיריית לוד לבין המוכתר של בן שמן, אתם לא תציקו לנו, אנחנו לא נבוא ונציק לכם, ופחות או יותר שטח פה היה שקט, כמה שיכול להיות שקט בחורף המטורף של תשנ"ח. כשאני אומר שקט, זה לא סתר את זה שבן שמן הייתה במצור, ושיירת בן שמן נפגעה קשה מאוד בבית נבלה, ממש בתחילת המלחמה עם הרבה הרוגים, וזה לא סותר שערביי לוד התארגנו להגנה על עירה מפני מה שיכול להיות, אין ברמה מיליציונית, שכל אחד פה לקח נשק לעצמו, והיו פה פחות או יותר משהו כמו 1,500 איש עם נושאי נשק. המפקדה שלהם אגב הייתה פחות או יותר במבנה הזה, מה ששופץ ונבנה מעלה, אבל המבנה המקורי הזה של פסגה לוד היה בעצם בית הספר לבנים. שימו לב שגם מולנו הבית הזה ששופץ זה בעצם בית שבנוי על בתים 48, בהמשך אנחנו נראה בתים מקוריים ב-48, רוב הבתים נהרסו בשנות ה-50, בהתאם למדיניות של ממשלת ישראל. אז יש לנו 1,500 מקומיים, ויש לנו פה גם אורחים במסגרת צבא הצלה וכל מיני כוחות שמגיעים לארץ ישראל מטעם הליגה הערבית וכוחות אחרים. יש פה אורחים מאוד מאוד מעניינים שמגיעים מרחוק, בוסנים. בוסנים. כשאני מדבר עם נוער אז אני אומר להם זה הליגה אדריאטית, אני חושב ש... אפשר להגיד בוסנים גם וקרים אחרים. למה מגיעים לפה בוסנים? מי זה הבוסנים האלה? בוסניה כידוע זה מדינה שיש בה אוכלוסייה מוסלמית. מלחמת העולם השנייה, המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, הסתובב שם וביצע סוג של גיוס לאס-אס, שחלק מהאנשים שם גם סייעו ברצח של סרבים ושל יהודים באזור הזה. וכשהסתיימה המלחמה, החבר'ה האלה מבוקשים כמובן בידי השלטונות היוגוסלבים, בידי טיטו, על פשעי מלחמה, ו... שם אין כל כך דברים שימנעו את טיפול מיידי בסיפור הזה, אז הם מחפשים את עצמם, ופה מציעים להם איזה שהוא... פה מציעים להם... עם הברכה להגיד, נכון? לא, לא. פתוח. אוכל מחולם שהכל יהיה מדורה. צריך להתרגל עם זה, שומעים כל דבר פה. תודה רבה, עמית. הבוסנים שמגיעים פה בעצם... אפשר להגיד שהם מרוויחים משלושה כיוונים. קודם כל הם נמלטים מעונש מוות שצפוי להם בגוסלביה. דבר שני, הם סוג של שכירי חרב שמקבלים את שכרם מהליגה הערבית. ודבר שלישי, נגיד, התחילו כבר באיזשהו סוג של אנטישמיות בסרביה, אז אפשר להמשיך וליישם את הסיפור הזה גם פה. בכל אופן מגיעים פה איזשהו 200 בוסנים, מתמקמים בתחנת המשטרה שמאחורינו, את המשטרה, מי שראה קודם, מי שלא יכול לציץ אחר כך, זו תחנת טיגרט גדולה, משמעותית, יפה, עברה כל מיני גלגולים אחרי הקמת המדינה, הייתה בית הדין הצבאי לערעורים, בשנים האחרונות היא המפקדה הארצית של משמר הגבול. אנשי אס-אס ממש. ממש. הגיעו לכאן ממש ישר עם החץ, כאן עם הדברים האלה. בכל אופן הם מתארגנים לשם, איך שמתחילה מלחמה ככה בפרפורים של מאי, מגיעות לפה גם שתי פלוגות של הליגיון הירדני, שמתבצעות כאן. מגיע לפה גם מושל צבאי ירדני, כי עבדאללה מלך ירדן רוצה להעביר לכולם איזה שטח הוא מתכנן שיהיה שלו, הרי התוכנית המקורית שלו, והיום כל הקונספירציות וההיסטוריונים וכולי מדברים על איזשהו דיל סודי שהיה בינו לבין בן גוריון, שהוא ייקח את השטח הערבי של ארץ ישראל והוא ייקח את השטח היהודי של ארץ ישראל. בכל אופן, אבל ודאי שאנשי הליגיון שמגיעים לפה רוצים לבוא ולקבוע עובדות בשטח, וכאן מתמנה מושל צבאי כדי שהעיר הזו יהיה לה איזשהו בעל בית. אבל פחות או יותר עד ימי הפוגה הראשונה, פלוס מינוס שקט. ארץ בוערת, פלוס מינוס האזור הזה שקט.
עוד פעם מטוס ישראלי שטס פה מעל תחנת הרכבת, שטסה בו יולדת מסכנה שהביאו אותה מהנגב ללדת בתל אביב, הוא פעל, אז גם היא וגם הטייס נהרגו, והיה איזה מסתערב שהגיע לפה כדי לעבור אותו מכרה בבית נבלה ותפסו אותו והרגו אותו. אבל בגדול, יחסית לכל מה שקורה פה העסק רגוע, ואז מגיעה הפוגה הראשונה. אני מניח שיושבים פה מכירים פחות או יותר את המבנה של מלחמת העצמאות, אז רק לאישור קו האחרון. הפוגה הראשונה, פחות או יותר הפעם הראשונה והאחרונה בתולדות מלחמות ישראל שהאום היה בעדינו, שכאשר באמת היישוב היהודי הצעיר הגיע לעברי פי פחת עם המצרים באשדוד ועם שחיקה בירושלים וכו' וכו', ואז באמת ניתנה הפוגה הזו, כן, שהייתה, איך אמר זה בן גוריון, כטל מהשמיים, כן, שבאה ואפשרה. רק תתחיל לנו באיזה תאריך ובדיוק? הפוגה מתחילה בשבועות, שבועות תשנחת. כן, נמשכת כשלושה שבועות, זאת אומרת אחרי חודש של לחימה, פחות או יותר, אחרי חודש של לחימה מאוד אינטנסיבית, עם 20 יישובים יהודים שנופלים, עם אלפי הרוגים, כן, 11 ביוני, מתחילה באמת ההפוגה. ועכשיו נעבור סוף סוף לצד היהודי של הסיפור הזה. בימי ההפוגה ברור לכולם שההפוגה הזו תיגמר מתישהו, עכשיו לא ניכנס לסיפור המשעשע, איך צהל ארגן את זה שההפוגה תיגמר. מעצמה, כן, וניסה ליצור פרובוקציות למצרים עוד פעם ועוד פעם, שהמצרים ירו ויהיה אפשר לבוא ולהתחיל את הלחימה מחדש, כי אפשר להשאיר את המצב כמו שהוא. ובפני המטה הכללי של צהל הצעיר, שהספיק עוד בשבוע לפני זה עוד להילחם באלטלנה, כולל חלק מהחבר חמו, זה בזה ואחרי זה מלחמו זה ליד זה. יש כמובן את ההתלבטות הגדולה שאנחנו מכירים אותה מהרבה מלחמות, נופלים אליך מכל מקום, מה שנקרא מקרה הכל. ואי אפשר לבוא ולהשקיע בכל החזיתות, איפה מבצעים את ההשקעה האסטרטגית. ואחר שהתקבלה, עם כל הכבוד למצרים באשדוד, ויש כבוד, הם עשו הרבה צרות, ועם כל הכבוד לסורים שבדגניה, ואני עדיין תחת הרושם של הספר הטנק של הספארי, מי שלא קרא אז מוזמן, ברור שהמצב הלוחץ ביותר זה מה שקורה כאן. אין כלפי מזרח ואין כלפי מערב. אין בשל העובדה שכמובן כל הקרבות בדרך לירושלים וכל המרחב, מכאן בוכה חולדה ורחובות ושער הגיא ולטרול וכו' וכו'. ואין גם כלפי תל אביב. תל אביב מרוחקים פה 15 קילומטר. חייבים להגיד זה רבע שעה בנסיעה, כמובן ביום כיפור בערך, כן, שאין פקקים. או ברכבת, כן. אבל תל אביב מרוחקת כאן בחג מאוד מאוד קצר. העובדה שהלגיון הירדני נמצא פה. והמודיעין של צהל היה קצת חלש בהערכה שלו, הערכה הייתה שיש פה 1,500 חיילים ירדנים במקום הזה, בפועל היו פה שתי פלוגות שגם הם אחת בהערכה. היה חשש מאוד גדול, ברגע שיש כזה כוח שנמצא פה, אתה חייב לרתק הרבה מאוד כוחות שיגנו על תל אביב ממזרח. ממילא אתה לא יכול לפנות כוחות לאזור הצפון ולאזור הדרום, ולכן התקבלה החלטה אסטרטגית שאת עיקר המאמץ באים ומשקיעים כאן בכיבוש של האזור הזה. מבצע דני. מבצע דני, שהשם המקורי שלו היה לרלר, כן, לרלר, לא דרם לי לטרון רמלה, כן, לר ראשון הלך, לר שני חיכה ל-19 שנה אחר כך. אגב, באיזשהו שלב רצו גם לקרוא לזה מבצע מיקי, לשם קולונל דוד מרקוס, מיקי סטון, הקולונל היהודי שהתנדב לייעץ לבלגניסטים של הפלמ"ח איך לנהל מלחמה, ונהרג בתאונה יום אחד לפני, או רגע אחד לפני ההפוגה הראשונה. אבל איכשהו השם שלו דלף, אבל אנחנו נחזור למיקי עוד רגע, הוא מאוד קשור למה שהיה פה, גם אחרי מותו, בעיקר אחרי מותו. ולמבצע הזה צהל באמת נכנס ברמה שהוא לא מכיר. זאת אומרת, 5 חטיבות, 9,000 חיילים לוחמים מתוך 55,000 לוחמים שיש לכל צהל. זה 20% פחות או יותר מכל הכוחות של צהל בעצם מיועדים למקום הזה. חטיבת השריון החדשה, שקים יצחק שדה, חטיבה 8, הייתה מורכבת מהם איזה שני טאקים שגנבו מפה ואותם כחג שהרכיבו משם, ופלוגה בינלאומי של מגת פולני וטקס צ'כי שדיברו ביניהם פחות או יותר בשפת הסימנים. אבל בסדר, בסוף עבד כל העסק הזה. כל העסק הזה מיועד לבוא ולהגיע לפה, והתוכנית היא תוכנית מאוד יפה ומאוד מוצלחת. מוצאי שבת, 10 ביולי, חיל האוויר כבר מפציץ את האזורים פה, את לוד ודרמלה, גם הטיל קרוזים. יש תנועת מלקחיים מאוד מרשימה של כוחות שיוצאים מרחובות וכוחות שיוצאים ממחנה סירקין פתח תקווה, והם נעים ממזרח, בניגוד לציפייה הערבית שינו מערב, הם נעים ממזרח על הציר של, אם תרצו, כביש 40 ומזרחה לו, לכיוון כביש 44, אזור של שואם ושל ראש העין וכל האזורים האלה מסביב,
והם מצליחים באמת להגיע להישגים גדולים מאוד בצורה מהירה. נתן אלתרמן כבר מתפעם, ותוך כדי הקרב כבר רושם בעיתון דבר, תשאיר תנועת מלקחיים. כן, הוא אומר שכל הדורות ציפו לתנועת המלקחיים הזו, תנועת ההשכלה ותנועת הציונות ותנועת החסידות, כולם ציפו לתנועת המלקחיים שהכוחות הצה"ל באים ועושים כאן. ולא ניכנס לכל פרטי הקרבות, קרבות כמובן שהסתבכו יותר, הסתבכו פחות, אבל שורה התחתנה היא שביום ראשון בצהריים חטיבה תפתח, הגדוד השלישי שלה, משתלט על האזור שממזרח לנו, על האזור של כופר דניאל וגימזו, היום כפר דניאל וגימזו, מתחבר לאנשי בן שמן שהיו בשוק, שמה פתאום הגיע להם כזה צבא, אחרי שהם לא ראו שום חייל יהודי מאז פחות או יותר פברואר 48, היה להם קשר בהטסה בלבד, ונערכים לפריצה ללוד. כאשר הנחת העבודה שלהם, ולא הפעם האחרונה שאנשים העריכו ערכת פחת את הלודאים, וקיים לפעמים גם במציאויות כאלה ואחרות היום, הם העריכו שהלודאים לא יהיה להם מספיק שכל לבוא ולבצר את הכניסה המזרחית להם. הם העריכו שרוב הביצורים יהיה בכניסה המערבית, הפונה לכיוון תל אביב, אנחנו נבוא בכניסה, נגיע מהכניסה המזרחית, זה יהיה לנו כמו איזשהו מצעד. אבל בכל זאת הלודאים לא טמבלים כמו שחשבו, וההנהגה המקומית פה בהחלט ביצרה היטב היטב את כל הכניסה המזרחית. אני אומר, הכניסה המזרחית זה קצה הכביש הזה, האזור של צומת גינתון, מקום שאליו אתם ממנו שהגעתם, לכן רצינו לבוא ולפתוח כאן. והם מגיעים ומגלים מחפורת אנטי-טנקית, ומגלים עמדות, ומגלים מרגמות, ומגלים עוד כמה דברים לא נעימים. הם מגלים את זה שזה יולי, אז היום ברוך השם אנחנו עם קצת בריזה, אבל להזכירכם, יולי גם יכול להיות חם מאוד בצהרי היום. ויש להם על הראש את הקסדות פח האלה של 48, כזה מחוות מטוגנת כזאת שמבשלת אותך על הראש. אני חושב שיש פעולות כאלה שעוד היו עם זה, בקרבות כאלה ואחרים. ולא נעים להגיד, אבל לפני זה ככה מתארים בזיכרונות שלהם, זה לא המצאה שלנו. לפני זה הם היו בגימזו, ומצאו כמה תרנגולות ועשו על האש, ובוא נגיד הסניטציה וההיגיינה כנראה לא הייתה בדיוק הכי טובה בעולם, והתוצאות של זה הגיעו בזמן הכי לא מתאים, תוך כדי קרב. אז יש פה שתי פלוגות שמנסות לבוא ולהיכנס לעיר מכיוון מזרח, שיורים עליהם, שלא מצליחים להגיע לשום מקום, שהם קלקול קיבה שיש להם חמסין ויש להם אחוות על הראש. יש להם כבר שבעה פצועים. ואז הם נזכרים שיש להם אס. כי בתדריך למבצע אמרו להם, תקשיבו, זה כבר לא הפלמ"ח, זה כבר לא מה שעשיתם בצפת, שהייתם צריכים לסדר לבד עם איזה דוידקה מסכנה. יש לנו עכשיו אס בלתי רגיל, ישר מקרבות השריון הגדולים של מלחמת העולם השנייה. יש גדוד 82, גדוד שריון צהלי בתקן מלא, שרק תגידו בקשר 1, 2, 3, הוא כבר מגיע לפה ופורץ את כל הביצורים. אז משה קלמן המגד ומול הכהן המחת, שמעו הוראות, עושים את זה. מרימים הוראות בקשר, אנחנו רוצים גדוד 82, תבואו ותעזרו לנו. מה שהם לא יודעים זה שבכלל פליקס בטוס, המפקד של גדוד 82, לא מבין מילה עברית. הקשר מקולקל. גדוד 82 עצמו עשו כרגע בדוץ, בקרב דוץ צדדי, בין הטנקים שלו באזור שדה התעופה בלוד. ואף אחד לא שומע שום דבר, והם יכולים לצעוק עד מחר לגדוד 82. אבל יש מישהו אחר על הקשר. ממזרח לנו, בהרים, יש גדוד אחר. שהוא גם מתחיל ב-8, והוא גם שאל חטיבה 8, גדוד 89. גדוד 89 של מיהודאינו, משה דיין. אבו ג'ילדה, כך אמרו לי שקראו לו בסיימות, במקרה של הסיפור בלוד זה בהחלט התאים. אנחנו תוך כדי הליכה, אחר כך בדרך נדבר קצת על מעללי הגדוד המיוחד הזה של משה דיין, שהיה גדוד מאוד מאוד מיוחד. אגב, חטיבת הקומנדו 89 של צה"ל, חטיבת עוז, שהוקמה לפני שנתיים, נקראה גדוד חטיבה 89 על שמו, הם היו פה, עירכנו אותם לפני שנתיים ליום סיור בעיר, והיה מאוד מאוד מרגש ככה השילוב של לוחמים של אז ולוחמים של היום. הגדוד הזה של דיין כבש, לפי הפקודות, הוא קיבל מהמח"ק שלו, יצחק שדה, כבש את האזור של דיר טריף, את האזור של בורחה, בית נבלה, עדיין לא כבש בית נבלה, האזור של הגבעות של שוהם, וזה קרב לא פשוט. יש שם שריוניות ירדניות שפוגעות בהם, ויש נפגעים, ויש להם הרבה מאוד בעיות כאלה ואחרות. אבל הם מצליחים לבוא ולנצח בקרב. ותוך כדי הקרב, אחת הפלוגות, סמך מ"פ שלה, המ"פ היה אורי ברון, מי שלימים יהיה
יד ימינו של אריק שרון בהתיישבות ביהודה ושומרון. הס"מ"פ שלו היה אריק נחמקין, שלימים היה שר החקלאות. ואריק נחמקין זיהה איזשהו כוח של שריונות ירדניות שעולה מולו, והוא מצליח לקחת אימתו לאנטיטנקי, פיאט, ולפגוע באיזושהי שריונית שבאה ומתהפכת לתוך התעלה, והירדנים נסוגים. החבר'ה רואים שיש איזו שריונית בתוך התעלה, כן, אין להם שום דבר כזה, תכף נדבר מהגדוד הזה כן היה אמור להיות, אבל ודאי ששריונית אין להם. והם איכשהו מצליחים לבוא ולחלץ את זה, והם רואים שהשריונית פחות או יותר נמצאת במצב תקין, ויש לה תותח, ואז דיין אומר, מי יודע להפעיל את זה? מה לעשות שבגדוד שלו לא בדיוק היה מי שידע להפעיל את זה? אבל אז הוא אומר, יש פה כמה מושבניקים מנהלל ומיבניאל, אתם יודעים להפעיל טרקטור, פחות או יותר אותו, אותו סיפור. גם מנהלה לעשות. כן, זה כל החבר'ה שם, זה כל זה, קיבוץ מושב אחד גדול שם. והם איכשהו מדלגים פה, מדלגים שם, מצליחים להבין איפה הפגז נכנס. האימון היה של פגז אחד. זאת אומרת, התותחן ירה פגז אחד, היה נאמן שאתה יורה בסדר, הוסמכת ברגע זה להיות תותחן בכיר. אם סיימת צמ"פ, סיימת הכל, ואתה יכול להיות תותחן. ומרגע זה רוב העבודה של החבר'ה של 89 זה לצייר גרפיטי על המשוריינית שהם תפסו. הנמר הנוראי, קדימה יבניאל, ישר קדימה, כל מיני סיסמאות למיניהם, בלטרון. זה לא הנמר הנוראי, האמת, הבאנו מקפריסין איזה שריונית דומה, אבל זה באותו דגם של הנמר הנוראי, אז מישהו שחזר שם את כל הכתובות על הסיפור הזה. אני עכשיו תיזהרו בשם הנמר הנוראי, חשוב לדייק בזה. שלום מגזי ציפר, שאחרי המלחמה, משה דיין פרסם מאמר גדול במערכות על הקרב, על קרב, על קרב הלוד. מאמר שדי זיכה אותו בהרבה תהילה. ושלמה גזית היה זה עורך של עיתון מערכות. שנה, שנתיים אחרי המלחמה. והוא היה דקדקן בלשונו, הוא אמר, מה זה נמר הנוראי? זה לא יפה לכתוב כזה דבר, הוא שינה את השם מנמר הנוראי לנמר הנורא. בתיאור של הקרב הזה, שהמשוריינית הזו איך קראו לה. יומיים אחרי שהעיתון הזה יוצא, פתאום הוא שומע מלמטה מהבניין שלהם, של המערכת של העיתון מהרחוק של הקצינים, מישהו משתולל, צורח, מעיף, מקלל, איפה הגזית הזה, אני ארוג אותו וכו' וכו'. דיין פורץ לו למשרד, כולו אחוז חרון, ואומר לו, מי אתה חתיכת חצוף שכמוך שמשנה לי את הנמר הנוראי לנמר הנורא? אתה יודע, אנשים נהרגו בנמר הנוראי הזה, אתה לא תיגע בו, זה יישאר נוראי. אז אנחנו גם נשתמש בנוראי שלא נעצבן את משה דיין, את רוחו של דיין. מה דיין עושה? דיין אחרי שהם גומרים לצייר גרפיטי, הוא נמצא בהזנה על הקשר. ובקשר הוא שומע שהגדוד השלישי פה של יפתח צועקים לעזרה. ואז דיין זה דיין, הפקודות שלו בכלל לא להתקרב אל עוד, הוא צריך לטפל בלגיון שיש מספיק צרות איתו שם על, על הגבעות של שואם. אבל לכבוש עיר ואם, אז עוד עיר ואם בישמעאל, אבל לכבוש עיר ואם זה נראה יותר מעניין מאשר לתפוס עוד איזשהו פיסטין על, על הגבעות שם. ואז הוא אומר לחברים שלו, הוא מכנס להם את החפק ואומר, בוא נלך על עוד, אומרים יאללה נלך על עוד. לא שואל את יצחק שדה, לא שואל אף אחד, ממית החבר'ה בטור, ואומר קדימה הולכים על עוד. נוסעים לבן שמן, משאיר פלוגה אחת של אנשי לחי, ותכף נגיד למה הוא השאיר דווקא את אנשי הלחי שם, משאיר פלוגה אחת באזור של דיר טריף, נוסע לבן שמן, בבן שמן הוא פוגש את מחת יפתח את מול הכהן, מול הכהן אומר לו, מה אתה עושה פה? כאילו אתה בכלל לא צריך להיות כאן באזור, יצחק שדה יודע מזה? אומר, כן, כן, זה בסדר, אני קיבלתי בקשה לבוא ולעזור בכיבוש של עוד. אז אומר לו, רבי, תכבוש את לוד, תתפוס שם מאחזים, תתאם עם החבר'ה שלי, תלך קדימה. יגאל אלון, מפקד המבצע דני, שומע על זה שהשוענים של דיין כבר ככה יוצאים מבן שמן. זאת אומרת, כל ככה בסוג של תיעבד, הוא לא שאל אף אחד. והוא בדרך ללוד. מה הוא עושה בדרך ללוד? ופה אנחנו נחזור טיפה אחורה. כשמשה דיין קיבל את ההוראה בימי הפוגה הראשונה להקים גדוד פשיטה משוריין, הוא שיטה משוריין, זה היה איזה ג'וק שרץ במאי 48 בכל צהל. היה מישהו שלחם אצל הבריטי במדבר המערבי מלחמת העולם השנייה, ושם רואה את ה-SAS, את היחידות המיוחדות של הבריטי, כל מיני יחידות קומנדו, שהיו מפקיעות לתוך הקווים הגרמנים והאיטלקים ומכריעות את הקרב. הוא אמר, בוא נקים כזה דבר פה. ובכל צהל התחילו להקים גדודים שמסתיימים ב-9. 19 ו-9 ו-89 וכולי. הידוע שבהם אולי זה חיות הנגב ושועלי שמשון בחטיבת הנגב, שהרעיון שלהם היה איזשהו גדוד פשיטה משוריין שמפקיע לתוך שטח האויב. עכשיו זה מאוד יפה, מה עושים עם זה? אין בארץ שום טול בדיוק מה עושים עם זה. ואז אנחנו חוזרים לסיפור של מיקי סטון, של דוד מרקוס. סיפרנו שדוד מרקוס נהרג בתאונה.
היה צריך להטיס את גופתו לארצות הברית. שם הוא נקבר בהלוויה מפוארת בווסט פוינט. וצריך איזה נציג מהארץ שילווה אותו. אז בן גוריון שגידל לדיין, שדיין היה בן טיפוחד, אומר למשה דיין, בא לך בין הקרבות לקפוץ איזה אמריקה? אתה נציג של צהל ללוות את הגופה של מקי סטון לווסט פוינט. דיין מספר שהוא הלך לתל אביב, הלך לאיזה חיית, המציא מדים ייצוגיים של צהל, היה פעם ראשונה שלמישהו יש, המציא כל מיני אותות, כל מיני צבעים, ככה שיהיה מכובד. הוא מגיע לשם, כשהוא מגיע להלוויה בווסט פוינט, כל הווטרנים של הצבא, היהודים בצבא האמריקאי מלחמת העולם השנייה נמצאים שם. כולם באו ללוות את מקי סטון במלחמת, בדרכו האחרונה, וכולם עטים בחיבוקים ונשיקות על הלוחם שמגיע מארץ ישראל. ושואלים אותם, אפשר לעזור לך, מה אפשר לעזור לך, מה אפשר לעזור לך וכו'. אז הוא אומר להם, תקשיבו, קיבלתי איזה פקודה להקים גדוד פשיטה משוריין, למישהו יש מושג מה זה, מה זה הדבר הזה. ואז מבררים פה, מבררים שם, גם טדי קולק קצת עוזר לו, אומרים לו, קשיב, יש פה איזה מייג'ור פליקס באום. פליקס באום הזה, הוא היה מפקד גדוד פשיטה משוריין מלחמת העולם השנייה. מה שלא סיפרו לו, שהוא עשה פשיטה אחת שהסתיימה מחנה שבויים גרמני, עד סוף המלחמה, אבל זה... טוב, לא הייתה לו כך ברירה, כן? הגנרל פטון שלח אותו לחלץ את החתן שלו מזה מחנה שבויים, הוא אמר לו, או שאתה חוזר איתו, שאתה לא חוזר בכלל, אז הוא לא צריך לחלץ אותו, אז הוא... אז הוא לא חזר, כן. אומר לו, פליקס באום, תקשיב, גדוד פשיטה משוריין זה משהו מאוד מאוד פשוט. אתה פשוט לוקח רכבים משוריינים, מעמיד אותם בטור, מתחיל לנסוע ישר, יורה כמו משוגע לכל הכיוונים, כל הזמן אש ותנועה, אש ותנועה, אש ותנועה ואש ותנועה, רק אתה מצליח להכריע, אל תנסה לטפל באיזה עמדת צלפים שנשארה מאחורה, או לתאר או דברים כאלה, זה תשאיר לחירניקים הפשוטים. אתה צריך לבצע איזושהי הכרעה בשטח. זהו, זה השיטה, לא צריך יותר מזה. דיין שמע, בא לפה, זה מה שהוא עשה פה, זה מה שהוא עשה בסיני, זה מה שהוא עשה בששת הימים, זה מה שהוא ניסה לעשות ביום כיפור. ביום כיפור הסגרים קצת עצרו את, את השיטה הזאת. הוא מגיע ל... קשה. קראתי באיזה מקום שמרקוס הגיע לארץ, הוא נסע עם דיין, ודיין אמר לו את זה, אם אתה רוצה לפרוץ, איך הוא... בתוך, אש תוך כדי תנועה. שמרקוס אמר זה? אני לא מכיר, אני אשמח, אני מכיר את המקורות הפליקס באום, אני אשמח לראות. יכול להיות, בוא נגיד, מרקוס בין בחייו, בין במותו אחראי לדבר הזה. דיין מעמיד החבר'ה שלו, אומר, תקשיבו, זה מה שלימדו אותי באמריקה, ביציאה מבן שם אנחנו מעמידים טור, בהתחלה של הטור כמובן הנמר הנוראי, היפה והמקושט, מאחוריו יש להם 34 כלי רכב, זה הכל. חציים רכב בשוריין, איזה שהם זחלמים, וחציים ג'יפים. אנחנו נוסעים ללוד, ויהיה בסדר, יורים לכל הכיוונים, אל תשאלו שאלות. הוא מגיע פה לצומת גינתון, הוא רואה שם בזיתים את החבר'ה של יפתח שם עם הכאבי בטן שלהם וזה, הוא אומר, אני חוזר עוד מעט, תסתדרו. הוא מתקרב ללוד, התחלה הוא חוטף אש, מנסה להיכנס מאיזשהו עמדה אחת לא מצליח, צריך ללכת איפשהו מסביב דרך השדות. כנראה, אין לנו הוכחה עובדתית לזה, אבל כנראה מה שאנחנו מבינים היום, שהמגינים הערבים של לוד, שהיו כאן בקצה הכביש, הם ראו משוריין ירדני. עכשיו חבר'ה, חלק מהחבר'ה של דיין, הרי הפוזה של הפלמחניקים היה עם הכפיות. אז היו פתוחים בדקות הראשונות כשהגיע איזשהו... בסדר, אל תצחקו, יום אחרי זה עשו לנו אותו דבר הפוך, בסדר, אבל... היו פתוחים שהגיעה תגבורת, אז היססו כמה דקות, פתחו פה, פתחו שם. העסק עובד. הם מצליחים לפרוץ את המחסומים, מצליחים לפרוץ את העמדות, ומתחילים לדהור על הכביש הזה. משני הצדדים פה יש בתים, יש עמדות, הם יורים כאן לכל הכיוונים, יורים כמו משוגעים, ואז הם מגיעים פה לכיכר. איפה שחלקכם חיפשתם חניה, אולי יש כאלה שמחפשים עד עכשיו. מגיעים פה לכיכר. בכיכר, לפי הרעות שהם קיבלו מהחבר'ה שבן שמן שהכירו את לוד, עדיין לא הכיר את לוד, אמרו לו, תקשיב, פה תיקח ימינה, כאן זה בעצם, כאן לא היה יישוב, כאן זה היה חלק הגבול של לוד, כל לוד הייתה ימינה לנו. כאן אתם לוקחים ימינה, וכאן זה העיר העתיקה, כאן זה המרחב המרכזי של לוד, כאן תוכל לבוא ולטפל בכל הדברים. הנמר הנוראי שנוסע ראשון, באמת לוקח וינקר, נוסע ימינה, מתחיל לראות שם לכל הכיוונים, עושה סיבוב בכל השכונה, חוזר שם לצומת, ממשיך פה, מגיע כאן למשטרה, מנהל את החילופי אש, כמו שצריך. הרכב שאחריו, ידפקו לו הבלמים. והוא לוקח שמאלה. והוא לוקח שמאלה, וכל החבר'ה אחריו, תוך כדי יש, אז גם לוקחים שמאלה. וכל הגדוד של דיין לוקח פה שמאלה בכביש, וממשיך לכיוון רמלה. בכביש שמכונה שדרות ירושלים, שבעצם מוביל לירושלים. והם נוסעים,
וליה איפה שקר לרמל של היום, שהזכרנו קודם את הבן של מי שנפצע ב, ב, ליד נחלים, יש, אנחנו מכירים את כלא מעשיהו. כלא מעשיהו בעצם בנוי על משטרת מעשיהו, שהייתה משטרה מנדטורית בריטית. עומד שם איזה לגיונר, והוא רואה את החבר'ה האלה יורים לכל הכיוונים, לוקח לו זמן להבין מה שקורה, אבל אז הוא קולט, ומתחילים לירות עליהם, והם יורים בחזרה, והמשיכים, המשיכים, המשיכים לנסוע, מגיעים תחנת הרכבת ברמלה. ואז הם קולטים שיכול להיות שזה לא בדיוק הייתה הדרך שהם היו אמורים לבוא ולבצע, והם קולטים שנמר עננו, הם קולטים עוד משהו, הם קולטים שחצי מהחברים שלהם חסרים. כי כל מי שישב על הג'יפים הפתוחים, ברגע שנורתה מכות האש האלה מכל הכיוונים, אז הם נפצעו, נפלו, נעלמו. הם יושבים שם במשטרה, בינתיים מתחילים לפצמר אותם ירדנים מכל הכיוונים, והם אומרים מה נעשה? דיין עושה קבוצת פקודות. חלק מהחבר'ה אומרים, תשמע, אנחנו פה, הפקענו את קווי האויב, אין לו מושג איפה אנחנו, בוא נמשיך ללטרון, ככה אני ככה אני יודע, את לטרון, את יאלו, נמשיך לרמאללה. יכול להיות שהם היו עושים את זה, אז ההיסטוריה הייתה משתנה. אבל חלק אומרים, טוב, בכל זאת, יש לנו חצי מהגדוד פה שוכב בתעלות בצד. הם עושים יוטרן, עולים על הג'יפים, בעצם אין ג'יפים לעלות עליהם, כבר כל הג'יפים מחוררים לגמרי. אז מה שקורה, כל זחלם דוחף ג'יפ, ככה לאורך הדרך. חוזרים את כל דרך חזרה, תחת אש תופת, קופצים ומחלצים את הפצועים שלהם, יש לתשעה הרוגים וחמישה עשר פצועים קשה. מגיעים פה למשטרה, נזכרים בנמר הנוראי שלהם. אומרים לו, בוא, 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 אנחנו חוזרים בחזרה. מגיעים לכניסה שם, לחבר'ה של יפתח עם הכאב בטן, מגיעים בחזרה שם לכניסה, ואז הרס"ר של דיין אומר, תקשיב, חסרים לי ארבעה חבר'ה, עשיתי מספרי ברזל לעשרה חסרים. אומר, מה נעשה? הוא אומר, אנחנו לא מבטרים עליהם. חלק מהחבר'ה תופסים על איזשהו זחלם, חוזרים פנימה, חוזרים פחות או יותר עד לכאן, מחלצים תחת אש עוד שלושה פצועים, חוזרים אחורה, אומר לחבר'ה של יפתח, דפקתי את לוד, זה היה הביטוי שלו, אני הולך לספר לבן גוריון, תגמרו אתם את העבודה. כל הסיפור הזה, 47 דקות. מרגע הכניסה ללוד עד הרגע היציאה, הפריצה הזו ללוד, שבאמת אפשר להגיד שיכריע את העיר, כי תושבי העיר היו המומים לחלוטין ממכת האש האדירה הזו, ואנשי יפתח שנכנסו אחריו באמת היו עסוקים באיזשהו טיהור קל, אבל הסיפור ממש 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 עוד לא נגמר. יגאל אלון ומולה כהן ומשה קלמן לא סלחו עד סוף ימיו לדיין על זה שהוא אמר לך לטייל לבן גוריון ולא גמר להם את העבודה. כלומר, יש לי פצועים, יש לי הרוגים, אני זמן בשבילכם, אני חוזר, וזה באמת חלק מההרוגים. חלק מההרוגים של נפלו באמת באותו קרב מונצחים על ה... על הלוחות זיכרון שלפניכם, אנחנו נדבר על חלק מהם בהמשך. אם יש שאלות? למה לא פרצו בעצם דרך הכביש הצפוני? למה לא פרצו דרך הכביש הצפוני? לשם, כדי להגיע לשם, היה צריך להתעסק עם הלגיון הירדני שישב באזור בית נבלה, שעדיין לא צריכו להכניע אותו. אז כדי, עקפו דרך השדות והגיעו לכאן. זה היה הסיפור. ‫47 דקות זה עד רמלה וחזרה? ‫-47 דקות עד רמלה וחזרה, ‫עם המכת אש ועם הכול, בלי פקקים. ‫כולל הצילום בשדה התעופה. ‫לא, זה לא עושה אחר כך בשדה התעופה. ‫מה היה מבחינת יישובים ערביים ‫בבסיסים באזור בית נבלה? ‫מה היה באזור בית נבלה? ‫בית נבלה עצמו היה בעצם אולי ‫המחסנים הבריטים הגדולים ביותר ‫במזרח התיכון, זו הסיבה שגם... ‫לא במזרח התיכון, סליחה, ‫אבל ודאי בארץ ישראל. ‫זו גם הסיבה של צהל מחזיק את זה היום ‫כמטה של... ‫עוד איך כבר קוראים לחיל התובלה, ‫יש לזה כבר שם אחר, אני חושב, משהו. ‫הלוגיסטיקה, משהו, כן. ‫גם אתר ההנצחה של חיל התובלה ‫נמצא בתל חדיד, שזה מול בית נבלה, ‫וזה מקום שהיה מאוד אסטרטגי, ‫מאוד משמעותי, הוא נפל בהמשך כמבצע דני, ‫בסיפור הזה. ‫עכשיו, כל האזור משם צפונה, ‫כול עבר וכולי, ‫זה אזור שהיה רווי בהתיישבות ערבית, ‫כמובן שהתיישבות נמצאת מזרחה, ‫באזור מודיעין, ‫אבל לא נערב שמחה בשמחה בקרבות האלה. ‫אנחנו נתחיל לפסוע בעקבות לוחמיו של דיין ‫שיוצאים מהעיר, נלך על הכביש לכיוון העיר העתיקה, ‫ככה בדרך אני אמשיך לקשקש, ‫מי שרוצה להמשיך להאזין מוזמן. ואני אכנס לתוך העיר עתיקה ונראה שהסיפור בעצם רק התחיל. בסדר. יוסי, אין לך בקבוק מים. אתה תעבוד קשה כי אתה יכול כל הזמן לדבר. כן, בסדר, אני אתחיל לדבר. אנשים רוצים לדבר. סליחה, יח, תודה. חוזרים לפה. פה? גן גנדי, וחוזרים לפה בסוף. אין גנדי, גנדי, גנדי. גן גנדי? איזה שעה בערך? על גדוד 89. המבנה שנמצא מימין לי, המבנה הצהוב הזה, שיש פה עכשיו את המפעל חסד יד ביד בלוד, מה שאמרנו שזה של אמר הדיאטרה של מכבי תל אביב. הרבה שנים זה היה מפעל דובק.
לפני שהם עברו לבני ברק נדמה לי, ואני לא יודע איפה הם נמצאים. זה עוד יותר חסד. עוד היום כן, חסד, כן, אחרי מה שהם עשו, אז כן. אתם רואים, הרכוש עדיין של דומבק, אז הם באמת לא כך יודעים מה לעשות איתו, אז הם נתנו את זה לכל מיני עמותות למיניהם. אבל זה גם היה סוג של בית ספר לבנות בימי המנדט הבריטי. עוד פעם, משני הצדדים שלנו, אין השטחים הרוסים ואין השטחים הבנויים, לשטחים שבעצם היו בנויים ב-48 כחלק מהגבול הגבול של העיר. אני רוצה להגיד כמה מילים על גדוד 89 עצמו. גדוד 89 היה גדוד מאוד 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 מיוחד. הגדוד הזה מאוד מזכיר את מה שלימים יהיה יחידה 101, שלא במקרה תוקם גם היא תחת חסותו של משה דיין. גדוד של כל מיני טראבל מייקרים, של כל מיני חבר'ה עם תפיסות עולם ייחודיות או אופי מיוחד, שמטרתם באמת הייתה לבוא וליצור איזושהי לחימה מסוג אחר. הגדוד הזה הורכב בעצם משלוש פלוגות, ושתבינו מה היה שתיים מהם, תבינו כמה הדבר הזה מיוחד ומעניין. פלוגה אחת שכבר הזכרנו, זה היה כל מיני מושבניקים וקיבוצניקים שדיין הביא מהעמק. אפשר להגיד שזה היה החבר'ה שלו, החבר'ה מועדפים עליו. גם הם כל מיני טיפוסים מטיפוסים שונים, זאת אומרת, מאוד מזכיר את סיפורי מאיר הרציון ודברים אחרים. הפלוגה השנייה הייתה לא פחות ולא יותר פלוגה של אנשי לחי שבאו והצטרפו לצה"ל בימים שלפני ההפוגה הראשונה. אגב, כאשר החל הקרב על אלטלנה, גדוד 89 נזעק לשם, הוא בא לכפר ויטקין כדי לראות אנשי האצ"ל שבאים ומנסים לפרוט את הנשק לחוף. כן, האמירה של אנשי האצ"ל הייתה שאם דיין פה נחבחנו. כשהם יצאו לדרך, אז משה דיין אמר לאנשי הלחי, אתם נשארים בבסיס, חבל שתעסקו בעסק הזה, אנחנו נתעסק עם האצ"ל, חבל להסתכסך גם איתכם. הפלוגה השנייה הייתה לא פחות ולא יותר פלוגה שנקראה פלוגה מיוחדת. פלוגה מיוחדת זה שם מכובס לאנשי ההגנה בתל אביב, שהתפקיד שלהם היה לא פחות ולא יותר, אלא לבוא ולרדוף את אנשי האצ"ל והלחי בימי הסזון. עכשיו תחשבו על הסיטואציה הזו, בגדוד אחד, יש פלוגה אחת לאנשי לחי, ופלוגה שנייה של אנשים שעד לפני כמה חודשים בעצם היו גדולי הרודפים שלהם. איזה ירוש פה מעבור? היו גדולי הרודפים שלהם, מסופר שבאמת בימים הראשונים היו הולכים מכות בתוך הגדוד, אבל לאט לאט הם השלימו, הלחי התחילו בהשלמה, אנשי ההגנה הצטרפו אליהם, אבל באמת נוצר כאן איזשהו סיפור מאוד מאוד מעניין, שבסופו של דבר כולם עבדו ביחד. במשך הלחימה כצבא אחד, עוד פעם שהיה פה, היום הוא כבר תת-אלוף, זיני, מפקד חטיבת הקומנדו, הוא אלוף משנה, אני לא זוכר. אז הוא דיבר באמת על הייחודיות של הסיפור הזה, של גדוד שהוא מאחד בתוכו את כל הקצוות של העם. לגדוד הזה הגיעו כל מיני טיפוסים שחלקם נפלו, אני רוצה רק להזכיר אחד, אדם בשם ברוך גרופצ'יק. ברוך גרופצ'יק היה בחור שגדל בוורשה, בתחילת ימי השואה היה בגטו, ברח מהגטו, לחם במחתרת הפולנית, מהמחתרת הפולנית חזר לגטו ולחם שם במרד גטו ורשה, הצליח איכשהו לצאת מהסיפור הזה, התגלגל בכל מיני מחנות וכל מיני סיפורים, הגיע לאוניות מעפילים, היה בחיים ארלוזורוב, אונייה שניהלה מאבק לא פשוט לבריטים, היה בקפריסין, עלה לארץ, הספיק ללחם בקרבות של שער הגיא, להיפצע שם, לשבור את היד, לברוח מהיחידה שלו, כי הוא שמע שמקימים איזה גדוד מיוחד והוא רוצה להצטרף אליו. אנחנו ניקח כאן שמאלה, מי ש... ולבוא כאן ובאמת להיות בין ההרוגים באותה פריצה, אתם יכולים להבין כבר מעצם הסיפור שלו, שהוא מה שנקרא נצר אחרון. כן, אחד מאותם 170 חללי צה"ל, מלחמת העצמאות, שבעצם לא היה להם אף אחד מקרובי המשפחה. תוך כדי הלחימה כאן בפריצה ללוד, דיין מקבל בקשר, הקשר זה כן עבד, מקבל בקשר קריאה מהפלוגה של אנשי הלחי, שהוא השאיר אותה בדיר טריף. ואפרופו השאלה למה הוא השאיר אותה בדיר טריף, למה הוא הביא אותה ללוד, כי בן גוריון מינה אותו להיות המפקש דוק 89 עם אנשי הלחי, הוא אמר, תבטיח לי שאנשי הלחי אל תכניס לערים ערביות. מסיבות מובנות, כמו שאנחנו נראה זה לא בדיוק עזר. בהקשר הזה, בכל שלנו משאיר את אנשי הלחי שם בשואם, והם לוחמים שם, ויש להם הרוגים, ויש להם מתקפת נגד. בתוך כדי הלחימה של דיין פה עם החבר'ה שלו, שעם 47 דקות,
הוא מקבל קריאה שיש עליהם התקפה אדירה של אנשי ליגיון עם כוחות עדיפים ומשוריינים, ואמירה שלו לדוב הבלונדיני, למ"פ שהוא השאיר שם, אומר, תסתדר לבד, אנחנו קומנדו או לא קומנדו, באמת אנחנו מסתדר לבד, ובאמת היחידה הזאת מצליחה, גם בקרב בלוד וגם בקרב של מנהלת שם בגבעות של דירטרי. ברוכים הבאים לשכונת רמת אשכול, כמו שאתם רואים, שכונה מעניינת. אנחנו עוד נדבר על האופי המיוחד של השכונה הזו. ממולנו כבר מתנשא המסגד הגדול של לוד, מסגד שנבנה בידי הממלוקים במאה ה-15. אנחנו ממשיכים ימינה, שבעצם היה ליבה של לוד במשך הרבה שנים. וכאשר אנחנו מדברים באמת על מלחמת העצמאות, אז גם פה אנחנו מדברים על עיר שהייתה כולה מאוכלסת. לוד אגב פגיעה בירידת אדמה 27. אני מניח שרבים פה יודעים שבארץ ישראל הסטטיסטיקה מדברת על משהו כמו כל 100 שנה ירידת אדמה. אז לי יש ביטוח דירה, אני מקווה שלא יהיה צורך בדברים האלה. אבל נפגעה ונבנתה מחדש בצורה יחסית מודרנית, אבל באמת שהיא קסבה ככה היא תקופה, כשכל האזור הזה היה מאוכלס. למעשה כל מבנים שאתם רואים פה זה מבנים שנבנו בשנות ה-60 של המאה ה-20, אחרי שדחפורים שמדינת ישראל הרסו את מה שער מהעיר העתיקה שלא תהיה בעיה פליטים, שנדבר על ופה ושם כמה מבנים יכול להיות עדה פה ושם נשארו כמה מבנים שהיום הופכים להיות פחות או יותר המרכז התיירותי של מתחדש של לוד. יש עוד כמה דברים לעבוד על זה, אבל בשם זה יהיה בסדר. שאלה, מה סיבת העוינות שהייתה בין בן-גוריון לאלון? בן-גוריון אמר אפילו שאני אומר אחדות אבן. יוסי, לא רואה פה שזה מסגד חדש. מה זה? לא רואה פה שזה מסגד חדש. זה לא ראיתי. תמיד לצורת גינתו, אז ראינו. כן, נכון, בתוך השכונה. בואו נדבר על דברים נחמדים ככה. אז מה, יש לזה הסבר? כן, זה אחדות העבודה, אני רואה פעם. כן. עוד לא דיברו על הפירום של הפרמה. בואו מתחילה, בואו נלך מכאן. בסדר, לא השארנו אף אחד מאחורה. אני אכנס יושבים אתם. שאל השבק שם על הארכיים והממן. מה זה כן? אוי, דווקא באנו עובד, בבוקר דווקא מאוד נעים פה, כי זה מקרין את כל החום של, כל הקור של הלילה, אז הוא מתחיל להקרין את החום של היום, אבל זה כן, אבל בסדר. תסתדר. לא, לא באחריות אין. לא, לא, זה היה בית בן. לא, לא, כן יודע, המסגד חדש. מה איתו? משהו מעניין? עוד מסגד. מסגד? יש חג אחר, אפשר... נדבר עוד עליו. תביא פליישו, בגוגל. איך? פליישו. בסדר, לא השארנו אף אחד מאחורה? אין, רק המוכים, רק המוכים.
אז אנחנו נעזוב קצת את לוחמי חטיבת יפתח. אוקיי. אני חייב לכם עוד ציור פה בבוקר שקריב ונעים כאן ככה זה. גם עכשיו זה בסדר. אני שמעתי ממנו. וואו, עוסק המרכזי בנושא הזה. כן, אני לא בלי להעמיד חלקם של אחרים, לפניו, אחריו, במקביל, שהוא הגיע למסקנה שצריך לעשות את זה. אתה הולך לרב עובדיה, אמר לו, כן, אתה צודק. אנחנו ברשותכם נעזוב רגע את לוחמי הפלמ"ח שנמצאים בכניסה ללוד עם הכאבי בטן שלהם והולכים להיכנס פנימה. נחזור כ-50-60 שנה קודם לכן. העיר לוד, עיר שבמשך הרבה מאוד שנים תפארתה, הייתה לנושא של השמן והזית. עד היום בסמל העיר יש לנו את עץ הזית, רבות מהשכונות בעיר, כל השכונה שבה אני גר, שכונת נווה זית, קוריות עם השם הזה. ובאמת מטעי הזיתים שהיו פה מסביב, וכמו שאתם יכולים לראות כאן את המתקנים, בהחלט פרנסו פה בתי בד רבים ומפוארים, בית הבד הזה. יש עוד בית בת אחד במעלה הגבעה, יש בתי בת כמובן שנהרסו פה ועוד נמצאים בצד השני של העיר העתיקה. למה לא משחררים? המקום הזה היה עד לפני 3 שנים בערך סוג של מחששה ומזבלה משולבות זו בזו. אנחנו היום בגן עדן יחסית למה שהיה פה, אבל בעזרת השם, פה תכף נספר, נספר על המקום. אני מניח שאתם יודעים שבעבר השמן לא שימש רק לטיבול הסלט, אלא גם בעצם היה בסיס לכל מוצרי ההיגיינה, הסבונים, השמפויים וכולי. אז כמובן שהדבר הזה היה סוג של גם מפעלים תעשייתיים שפעלו כאן. המבנה הזה, החוקרים עוד לא החליטו האם הוא ממלוקי או שהוא טורקי עתיק, אבל יש עליו פזה מכובד. בוודאי שלפחות מאיפשהו מתחילת המאה ה-19, אם לא לפני זה. מבנה מפואר, חזק יפה, באמת ששימש בית בד פחות או יותר עד 48. מבנה הזה היה נזנח, נהרס, עבר משהו עבר, בשנים האחרונות באמת הופכים אותו להיות יותר ויותר סוג של מרכז טיולים ותיירות. בחודשים האחרונים היו פה כמה וכמה הופעות של אומנים שהופיעו כאן עם מחצלות וכיסאות ובאווירה מאוד מאוד נעימה ונחמדה, ואני אומר שלמקום הזה עוד נכונו הרבה הרבה עלילות, כן, כי אין הרבה מקומות שדברים נשמרו בצורה כזאת עם כזה גודל. אבל הסיפור המעניין פה, ועוד פעם אנחנו רגע עוצרים ברצף של תש"ח וחוזרים טיפה אחורה, הסיפור המעניין פה הוא לא רק בתי הבד, באמת את עשייה הגדולה שנעשתה בידי המשפחות הרביות והנוצריות, שהיו כאן ועוד רגע נגיד גם מילה עליהן, אלא הסיפור שאנחנו מכירים בחלוציות היהודית בארץ ישראל, אנחנו מכירים היטב היטב את התלם הראשון ואת הפלחה ואת הקרמים ואת הדגנים, ואת עובדי החקלאות, כמובן נשאו את הדגל ההתיישבות, אבל היו גם חלוצי תעשייה. והיום שאחוז החקלאים בארץ, נכון לשעה זו 1.5, כן, אז מן הסתם זה ירד עוד כמה דקות, אז אנחנו יודעים באמת שמותר גם להזכיר לא רק את החקלאות, שכבודה ודאי במקומה מונח, אלא גם את הנושא של התעשייה. ולקראת סוף המאה ה-19 הסתובבו פה, אני רוצה להזכיר הרבה אנשים, אני רוצה להזכיר 3 מהם. אחד לא בדיוק הסתובב פה, אבל מרוחו ומכספו. היו פה הרבה דברים כאן באזור. זה אדם שכולכם מכירים, לפחות את מוצריו, ואני מתכוון לאלתה קולמינוס זהב ויסוצקי. ויסוצקי, חוץ מחליטת יער ונאנה וכל הדברים האלה, הוא היה יהודי שעשה כסף רב כמובן מתה ברוסיה, כי תה בארץ תופס כמה חודשים בשנה, ברוסיה זה מוצר יותר נצרך, וראוי לציין שהוא היה אדם מאוד מאוד נדיב. אנחנו מכירים את רוטשילד, אבל ויסוצקי עבד גם בצורה רבה מאוד למימון כל תנועת חיבת ציון. סתם לשם הדוגמה, אחד העם
היה המזכיר שלו, שהוא לא עשה שום דבר בתור מזכיר, הוא נתן לו מזכורת, כן, שיבוא לכתוב את הספרים שלו, אבל הוא היה הספונסר שלו. וויסוצקי, איפשהו בתחילת שנות ה-80 של המאה ה-19, מכנס קבוצה של פעילים ציונים אצלו, אשמח כל מיני דוחות שהוא מקבל כאן מארץ, הוא אומר, תקשיבו, אני שומע שאתם מקימים הרבה מאוד יישובים וחקלאות ומאוד נחמד וסבבה, אבל אני רוצה שאנחנו נתיישב גם בערים ונקים בהם מפעלי תעשייה. הוא אומר, אני בדקתי את מפת הארץ ויש כמה ערים מאוד מאוד חשובות שאני רוצה לבוא ולהקים בהם גרעינים, לא גרעינים תורניים, גרעינים תעשייתיים. ערים שאני בטוח שכולכם הייתם היום שמחים לבוא ולגור בהם בתור אנשי אותם גרעינים. עזה, שכם, צידון, אסלט שבעבר הירדן ולוד. סלט. סלט בעבר הירדן ולוד. נשמע מבטיח. כל אחד מהדברים האלה בהחלט נשמע מבטיח. אגב, המקום שהכי הצליח להשיג זה היה עזה, מי שמכיר את הסיפור על ההתיישבות היהודי שפעלה שם. מי שלא, אז מן הסתם ייזכר היום שלוש לפנות בוקר או משהו כזה, השעה שהם מתחילים. ובין השאר, הסיפור הזה בסופו של דבר לא צובר תאוצה, כן, אין יותר מדי להתיישבות בתוך האוכלוסייה הערבית, ותעשייה לא כך תופס, אבל בין השאר מכוחו ומרוחו של ויסוצקי מתחילות לתרגל כל מיני חבורות, ומגיעים לפה כל מיני אנשים, אנחנו לא עכשיו נפרט את כולם, שאומרים בוא נקים מפעלים תעשייתיים, עכשיו זה תעשייה, לא נייצר פה דיסקונקי, אנחנו נייצר פה את תעשיית השמן, ומגיע חימאי מרוסיה בשם ישראל צילנוביש, וחובר אליו אדם מאוד ידוע פה ביישוב היהודי בארץ ישראל, מראשון, יוסף פיינברג, אבי משפחת פיינברג היהודה, שבדיוק באותו זמן גורש מראשון לציון בידי אנשי הברון, אחרי שהוא לא אהב בדיוק את משטר הפקידות שלהם. בכנס הלוק שהיינו פה בשבוע שבר, אז באמת היה דוקטור עודק שי מאוניברסיטת אריאל, הרצה באריכות על כל מיני ממצאים מאוד מאוד מעניינים על הפעילות של שניהם, ושניהם מחליטים לבוא ולהקים פה איזשהו בית בד מודרני, עם טכנולוגיה שהם יביאו מצרפת ומשהו תעשייתי ומשהו שישלבו איתו גם התחלה של תעשי, של איזשהו יקב שיתחיל להיות יותר תעשייתי וכולי, ומביאים לפה דברים, משקיעים פה כספים, וזאב יעבץ, הסופר, המחנך, ההיסטוריון, שגר באותו זמן באזור פתח תקווה, יש ביומן שלו, שהוא מטייל בארץ, הוא מספר, הגעתי ללוד והיה פה מניין והיה פה ברית והיה פה, יש פה איזו קהילה שהתחילה לבוא ולהיווצר, אבל לא עבד בסוף שלב הכלכלית, העסק פה לא כל כך הסתדר. הייתה להם שותפות עם ערבים נוצרים תושבי העיר, שותפות שהייתה נראית מובנת מאליה. בסוף שלב הם מכרו את נכסם ויצאו מכאן, אבל הסיפור לא נגמר. כי כהשראה מהייצור שמן פה, אז בתל חדיד, שנמצא ממזרח לנו, מתחילים להקים באמת איזשהו ניסיון של תעשיית שמן, שעל שמה, ממזרח להם, מוקם כפר הנוער ואחרי זה המושב. בן שמן, כמובן המקום מפואר בהתיישבות הציונית, ולימים הם מתגלגלים להם לחיפה ומכירים שם מתפעלי שמן, והגלגול הזה אפשר להגיד שבקבוק עץ הזית, השמן קנולה שאתם קונים בסופר, הוא מתחיל בצורה כזו או אחרת כאן, בבתי הבד האלה שלו, באמת של איזושהי התחלה תעשייתית שהייתה כאן באותם ימים. ב-48 המקום הזה כמובן מאויש באוכלוסייה ערבית. המפעל היהודי היה כאן? המפעל היהודי אני לא יודע, לזה אנחנו לא יודעים, לצערנו לא שהוא בדיוק את המפה איפה היה המפעל שלהם, אבל ודאי שזה אחד בתי הבד, בתי הבד היו כאן באזור הזה. אז אם לא זה, אז זה של הגבעה, אם לא של גבעה, אז אחר כך להתמוטט, אבל אנחנו נחליט שזה פה, לצורך ה... כן, כשאנחנו נשים פה את לוח הנצחה, אנחנו נחליט שזה פה, ונעביר פה החלטה לקרוא איזה רחוב יוסף פיינברג וכולי. המקום הזה כרגע יש איזה 70 משפחות ערביות שניתנות לבעלות עליו, אז ייקח עוד זמן רק שיחליטו של מי זה בדיוק ומה עושים זה. אם הייתה משפחה אחת לא הייתה בעיה, כבר היו באמת מקים פה זה מרכז מורשת, אז כרגע כל הזמן זה מתארגן, אבל לנו יש מפתח מה שנקרא. ומה המבנה הזה? מה התכנית שלו? בית בד. בית בד. זה לא... רואה שם את ה... את הים והממל, היו פה עוד כמה כאלה, היו פה מפעלים תעשייתיים. כמה עצור היו פה? המבנה, א', זה היה חלק מזה, היה ענייני מחסנים למיניהם, של חביות ושל ייצור, והכניסה של הזיתים היה, וזה היה מפעל תעשייתי, מפעל תעשייתי לכל דבר, ועניין בהחלט הוא גדול מאוד, הוא גדול מאוד, משמעותי מאוד, ודאי הרבה יותר מה שאנחנו מכירים בדרך כלל. נגיד בית הבד פה על הגבעה הרבה יותר קטן. לא שמעת למשהו אחר קודם לפני הניסה? לא, כמה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים, זה נבנה כבית בד, הוא גם אותם, זה לא מבנה מגורים, זה
בצבד משמעותית. נבצר צלבני. זקני השכונה, מה זה היה כאן? יש לנו את התיאור, מה שמעשו כאן בכל אחד מהחלקים. אז מפעלים תעשייתיים שקשורים לסיפור הזה. דווקא פה המקום הזה סודר, יש לנו את התיעוד מסודר. אנחנו היום לא רוצים לדבר על תעשיית השמל, אם אינה רק הזכרנו את המקום. לפני שנחזור ללוחמים של יפתח שנמצאים בתש"ח, אנחנו פה, אנחנו לא יכולים שלא להגיד שלום ללודאי המפורסם ביותר בעולם. ג'יימס. ג'ורג'. ג'ורג'. אז הסיור שלנו הוא לא סיור עכשיו בעקבות הנצרות והאסלאם בעיר, אבל אנחנו נעשה סיבוב קצר בדרך לכאן, נעבור דרך הכנסייה והמסגד, לא נעצור שם, רק אחר נדבר תוך כדי, ונגיע לכאן ושם נספר גם על עוד שלפני 2000 שנה, אגב, גם על עוד שלפני 70 שנה ויומיים, כי הסיפור שלנו בעצם רק מתחיל. ובדרך לכנסייה יש לי חידה אליכם, אבל מי שיודע מראש שלא יגיד. רק בזהירות במדרגה. אח והדקל. המבנה הזה מתנס שיקגו, זה מתנס מעניין. שופסל. איזו אנדרטה. של מה? לזכר המשוריינים. לזכר המשוריינים. אז לפני שנחזור 2000 שנה, נחזור 40 שנה. הימים, ואתם, רובכם זוכרים את זה יותר ממני, אני זוכר את זה בתור ילד בן 5, הימים, ימי הגעתו של אנואר סאדאת, עליו השלום, למדינת ישראל. No more war, no more bloodshed, הבאנו שלום עליכם, נולדתי לשלום שרק יגיע, וכו' וכו' וכו'. וברחבי ארץ מדינת ישראל, אופוריה, בשמחה וצהלה, אכן הגיע, השיר, הגיע זמן שלום. ובלוד מתכנסים לפרנסי העיר ואומרים, יש לנו פה תרומה גדולה משלנו לתהליך השלום. בלוד, אחד המקומות הבודדים בארץ, יש לנו מקום שבו יש לנו כנסייה, צמוד אליה מסגד, מתחתיו בצד השני בית כנסת, משולש דתות יפה ומרשים, ודאי שהמקום הזה מתכתב עם השלום שמפציע ברחובותינו. והחליטו לקחת את המקום הזה, להקים פה פארק, כמו שאתם רואים אנחנו בליבו של פארק. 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 להקים פה פארק. פארקינג. פארקינג, כן. שנקרא פארק השלום, הזמינו את האומן, סליחה, הזמינו את האומן יגאל תומרקין. לבוא ולשים איזשהו פסל שיסמל את תהליך השלום. עכשיו, בהבנותיי, ההבנה שלי הוא באומנות, זה בערך, לא רוצה להגיד פה מה זה, אבל כנראה זה משהו שמסמל איזה חיטטו חרבותם לעתים, או משהו כזה. אז כמו שאתם יודעים, יש תומרקין בכל מקום. יש תומרקין עם האנדרטה בכיכר רבין, יש תומרקין בגן הפסלים כוכב ירדן, ויש תומרקין בלוד, שפארק השלום נראה כמו השלום, פחות. אז נגמר התקציב לגן. אז מאז עברו כמה דברים גם על השלום וגם על הפארק. גן פשוט מתקדם באותו קצב כמו השלום. הוא מסמל את מצב השלום. יכול להיות, אבל תדעו שיש פה גם פסל של תומרקין, אולי יום אחד באמת יחזור השלום ויחזור הפארק. ששמו אותו מאחורי גדרות לפחות. כן, חוץ שזה לא ייעלם לגמרי, אחרת זה לגמרי היה נמחק. אגב, המבנה מאחוריו הוא דווקא כן פארק שלום, מתנס שיקגו, מתנס מאוד מאוד מעניין, שמשלב בתוכו גם את הקבוצות של הגרעין התורני של גר בשכונה, וגם את האוכלוסייה הערבית המקומית. כל פעם אני משתעשע שהבן שלי הוא לומד כאן באחת המסגרות, אז אתה מגיע פה למסיבות, אז יש לך שלט. ישר, מסיבת חג המולד, ימינה עיד אל-פיטר, שמאלה, מסיבת חנוכה. איפה נמצא הגרעין התורני? ברוך השם. אנחנו נדבר על זה, הוא לא כאן. זה אחד הבתים שם באזור הזה. אבל זה היה באמת רק הצצה לתומה, כי אנחנו חייבים לכם עוד 48, אבל בדרך ל-48 נעשה באמת תוך כדי הליכה. נגיד שלום לסנט ג'ורג' ומסגד אל עומרים, גם קשורים לסיפור שלנו, אז אני אדבר תוך כדי ואתם מוזמנים להסתכל. כמובן, המעוניינים בהרחבה על סנט ג'ורג' ומעלליו, זה סיור אחר. ברחוב הזה, הרוב הערבים? כן. באירופה. כן, בכל מקום. הרביעית של הקיסר דיוקטליאנוס כמדומני, אחד הקיסרים הרומאים. אני מניח שאתם יודעים שהאימפריה הרומאית עברה במאות השלישית, הרביעית וחמישית, הייתה באיזשהו מעבר תזזיתי
בין הליכה לכיוון הנצרות לבין הצמדות לפגניות, תוך כדי עונשים חמורים יותר, כי יש לנו פה עוד עדיין את הקישוטים של דין פיטר שנשלים את הסיפור, תוך כדי עונשים חמורים ביותר למי שנאמן לנצרות, ואותו חייל רומאי, ג'ורג' או גורגיוס, נפל על הצד הלא נכון של המטבע, הוא היה שומר ראשו של אחד הקיסרים שדווקא נטה לפגניות וטבע מחייליו להיות נאמנים לו, וכאשר ג'ורג גילה את היסודה של הנצרות, הוא לא כל כך רצה לבוא ולעזוב אותה, והוא מת על קידוש השם, ועינויים קשים, וכרגע לא נתאר את כולם, יש כל מיני תיאורים יצירתיים איך הצליחו לבוא ולהרוג אותו, וקצת מוכה מדי בשבילו, אבל אחרי מותו, עלה לשלטון שלטון שהוא כמובן הרבה יותר פרו-נוצרי, והפך את ג'ורג' למרטיר, הפך את ג'ורג' לקדוש, ותכף נדבר על המבנים שיש לנו כאן. כאשר ג'ורג' כמובן הפך לגורגיוס, ולוד עצמה הפכה באיזשהו שלב לגיאורגופוליס, כן, לעירו של ג'ורג', והסיפור המעניין ביותר, ומי שמגיע כבר קרוב לכנסייה, הכנסייה עצמה עם אמצע המאה ה-19, תכף נדבר עליה, אתם יכולים להבחין פה מצד שמאל למעלה, בציור של פרה שרוכב על סוס ודוקר דרקון. זה כמובן מביא אותם לסיפור הידוע, הג'ורג' והדרקון. מה זה ג'ורג' והדרקון? הנצרות הרי נהגה הרבה פעמים למזג אמונות פגניות עם התפיסות עולם שלה, משהו שהעלה את הרייטינג בקרב האוכלוסיות שהלכו והצטרפו לנצרות. ופה באזור השפלה של ארץ ישראל הרבה שנים היה תיאור לנושא של איזשהו גיבור שהורג דרקון, מי שמכיר את סלד דורמנדה ביפו וכל ההקשרים האלה. ובין שחיברו אותם כפשוטו, בין אם שחיברו אותו פשוט באיזשהו משהו מטאפורי, שהוא בא והורג את דרקון האלילות, חופון ג'ורג' הזה הפך להיות הורג הדרקון. עכשיו, ראשו של ג'ורג' נמצא כאן, לפנים, בדקתי, אם מי שרוצה לדעת, אז ג'ורג' הזה נחשב בין שאר התארים שהוא קיבל, הוא גם קיבל את התואר של הפטרון של חולי הנפש, של חולי הרוח, היה מקובל עד אמצע המאה ה-20, שבאנשים שהיו להם בעיות נפשיות, פשוט מכניסים אותם פנימה, מורידים למרתף איפה שיש את הראש של ג'ורג', קושרים אותם משרשרות ברזל לקיר, ובבוקר בדרך כלל הבעיה עוברת. יורד עליהם את הראש. אולי יש בעיות אחרות, אבל זה לא היה כלול במבצע. ג'ורג' עצמו הפך להיות פופולרי בצורה בלתי רגילה, ניתן כמה דוגמאות קטנות. כמובן אנחנו מכינים את מדינת גיאורגיה, שבטיבליסי בכל חור יש, ככה אמרו לי, לא הייתי שם, אבל אמרו לי שבכל חור יש שם איזשהו פסל של ג'ורג', ואנחנו מכירים את אנגליה, שכמובן לא סתם מלאכיה קוראים בשם ג'ורג', והדגל האנגלי, היוניון ג'ק, מורכב מהצלב של ג'ורג', והוא הפטרון הרשמי של האימפריה הבריטית, הוא גם הפטרון של עוד כמה מקומות קטנים, כמו הקיסרות הרוסית ומוסקבה, כמו אתיופיה, כמו עוד כמה וכמה דברים, וכמובן שלזכרו הוקמה כנסייה גדולה, אחת ממאות כנסיות סנט ג'ורג' שיש בארץ ובעולם, אבל זו המקורית שלנו, למרות שהרמלאים טוענים שיש אצלם איזה אצבע, אבל זה שלנו. וכמנהג המקום, כאשר הערבים הגיעו לכאן במאה השביעית, אז כמובן הם השמידו את הכנסייה, וכשהצלבנים הגיעו לכאן, הם בנו מחדש את הכנסייה ככנסייה גדולה מאוד, וכאשר סלח א-דין סילק את הצלבנים, ואחרי זה הגיעו לפה הממלוקים, אז בייברס, המצביע הממלוקי הגדול, שתכף נדבר עליו, שהוא היה מכובשי הגדולים של לוד, לקח את אבני הכנסייה הזו והקים בה את המסגד שנמצא לידינו. בעצם הכנסייה במקור הייתה כולל השטח של המסגד. זאת אומרת, הכנסייה הייתה מאוד מאוד גדולה, עד קצה המסגד, תכף נראה אותו. כן, הטקטיקה אותה, הטקטיקה. הסיגנות תהיה גוטית, אבל זה היה רמז. נכנס לשם. באיזשהו שלב, לא הייתה פה כנסייה לאור שום דבר, במאה ה-19 הקיסרות הטורקית פושטת רגל, והיא מתחילה למכור את נכסיה לכל המרבה במחיר. וככה יש לנו את מגרש הרוסים, ויש לנו את רוקפלר, ויש לנו את כל הדברים בירושלים. ואז מגיעה הכנסייה היוונית אורתודוקסית, דווקא היא שנועת נפשם של, של הטורקים, וקונה כאן את השטח, ומשני הצדדים שלו, יש לנו גם כנסייה שנבנתה ב-1964, וגם מנזר, שבעצם פעיל עד היום. כמנזר? כמנזר. שבעצם זה המנזר של, של סנט ג'ורג', וב-16 בנובמבר יש את דליד, יש את היורצייט. של ג'ורג',
יש פה תהלוכה מאוד מעניינת, עכשיו החיבור עוד יותר יפה. נובמבר, 16 נובמבר. בליל ה-16 בערב, ואז בבוקר יש את התהלוכה של הצופים. כן, יש גם איזה שתי גרסאות, קצת הבדל בין הפרובוסלבים והאורתודוקסים, לא ניכנס לזה. עושים יומיים. כן. ספרדים ואשכנזים, כך נראה. הסיפור הנחמד עוד יותר, סיפור פחות נחמד, סיפור הנחמד עוד יותר זה שג'ורג' הזה באיזשהו שלב גם עבר גלים, הוא הפך להיות פופולרי אצל חלק גדול מהאוכלוסייה הנוצרית, המוסלמית פה, שהם מזהים אותו ברמה כזו או אחרת עם אל-חדר, הלא הוא אליהו הנביא. אז כולם בסוף מגיעים לאליהו הנביא בסיפור הזה. מה שפחות נחמד זה שהשם ג'ורג' הפך להיות השם האוטומטי של כל ערבי נוצרי שגר כאן בעיר, והייתה פה כמובן הרבה אוכלוסייה נוצרית, והידוע בבניה שלו זה ג'ורג' חבש. לא על אבא שלו, לא, הוא מת כבר. כבר לא איתנו, ברוך השם. אנחנו מבקים אותו. כן. דוקטור, כן, לפחות היה דוקטור, שנולד כאן בלוד, עזב, הוא עזב ב-48' ומאז עשה מה שהוא עשה, שהוא נפטר לפני מספר שנים, אז משפחתו ביקשה ממשלת ישראל לקבור אותו בעיר הולדתו, וממשלת ישראל באיזשהו מופע מפתיע של חוסן הצליחה להגיד לא, אז זה קורה לפעמים, כן? אז הוא נקבר באמן שם מנוחתו כבוד, אבל השם בהחלט נשאר. עוד פעם, על ג'ורג' מעללה אפשר עוד לדבר הרבה. המקום הזה קיים ב-48', תזכרו את המקום הזה שאנחנו נספר על הסיטואציה הדרמטית שמתחוללת כאן בליל 11 ביולי. הכנסייה קיימת במסגד, הכנסייה מוקמת בשנה 64, כן, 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 בנית אורתודוקסית. 1864 נדמה לי. עכשיו המסגד שלידו, מסגד אל עומרי, שהוא אחד מהיום מהמרכזים של התנועה האסלאמית בארץ, הפעם השעשייה שדיברנו מה שקרה פה ב-48' בכניסה, הייתה סיטואציה מעניינת, אז אני מעדיף לעשות את זה בכאן. המסגד הזה כמובן כמנהג המקום, ברגע שבנו פה את הכנסייה אז היה צריך כמובן להגביה כמה שיותר מהר את המסגד למעלה כדי שיהיה ברור פה מי בעל הבית. אז בסדר, יש לנו פה היום באמת משהו יפה של שילוב בין שני הדברים, וזה מוריד כל מיני דברים מעניינים ומאתגרים. בואו נתקדם, תראו מצד שמאל את המסגד ואנחנו חוזרים אחורה 2000 שנה. אריה חמוד? מה זה? אריה חמוד לתנות בייבר? זה חלק מהמפעלים של הקישוטים שעשו זה. זה לא בתהלוכה של... 16 בנובמבר. בבוקר? אני חושב בבוקר. אתם יכולים לשים לב מצד שמאל שנייה את המודעות אבל של האוכלוסייה הנוצרית בלוד, כמו כל הנוצרים בארץ זה זן הולך ונעלם, אז הם גם מביאים, הם בדרך כלל תולים אותם כאן. כנסייה ב-1864 במסגד. המסגד הוא מבייברס, מחמסות. הייתה קליטה לא כך טובה שם, קודם מאחורה. כמה מילים על ג'ורג' זה בכלל כאילו... אז אני אתן תקציר, בסדר, חכי מילים. שתי שורות. בסדר? זה המסגד, אופה מצד שמאל, שימו לב, אל תיכנסו, אבל שימו לב לחצר הגדולה, חצר זו משמעותית למה שקורה כאן. זה המסגד הגדול, כן? יש מסגד גדול, מסגד קטן, אנחנו כרגע מדברים על הגדול, מסגד אל עומרי, מסגד הגדול, יפה. מה זה כניסה לזרי, מי שלא מוסלמי? כנראה. אנחנו ממשיכים לחאן, בואו ברשותכם, יש לנו שם עוד הרבה עבודה. החאן הוא פה. כבוד ויקר שניתן למקום, אלא מצד סוג של חוסר ברירה מסוים. אבל... יא בן שמן. כן, כן. הוא נרצח בידי יהודי אחר. לא היה פופחה. ישר מלפנינו זה המכינה הקדם צבאית של הוקמה בלוד לפני 6 שנים. היום גם לידה יש סוג של תלמוד תורה. כן, הבן שלי לומד שם, אז בדרך כלל הרב שלי אומר, יש כנסייה, מסגד ותלמוד תורה כנגד כולם. אנחנו נכנסים מאחורה, יפה, כניסה מצוינת, אנחנו ניכנס לחאן חילו ושם נדבר על המשך הסיפור. יש פה כמה אנשים שם.